אוקיי, אז קודם כל, שלשום צילמתי פה קרב, בהתחלה חשבתי שזה מחול אהבה של שני נחשים, חשבתי שזה זאמנים, אכן זה היה, קיבלתי אישור ממקורות מוסמכים. על מה אני רוצה לדבר אתכם? חלק מהעניין של להתכונן לצבא זה גם להיות מחובר לטבע, זה עוד סיבה לא להיות בחדרי כושר אלא בשטח. וגם, אתה רואה שני נחשים, לא ישר היסטריה. כן, הרבה תגובות שקיבלתי, מה, לא ברחת, לא זה, אז לא התקרבתי אליהם. למרות שזיהיתי, אבל אמרתי, גם שזה זאמנים שהם לא ארסיים, אני לא מתעסק, כי ערך הבטיחות מעל הכל. יש ספק, אין ספק, ואני זוכר בצופים בכיתה A, ילד שהיה לידי, לקח נחש קטנצ'יק, התחיל לשחק איתו, וזה היה צפה. צפה קטנצ'יק, שהייתה לו ביס קטן, בית חולים, מצב קשה. אז קודם כל נעשה קצת סדר. לגבי נושא הנחשים שעורר הרבה תגובות הסרטון הזה, יש לנו 8 נחשים ארסיים בארץ. יש את צפה החרמון, יש פטן שחור, יש את הנפוץ ביותר מהצפון ועד קו הנגב, שזה הצפה הארץ ישראלי, שהוא הנחש ארסי, אחד המסוכנים. יש לנו את האפאה, את השפיפון, החן גדול והחן קטן, ואת צפה עין גדי. אוקיי? עכשיו כל 4 הנחשים, החן גדול והחן קטן, שפיפון ואפאה, כולם בדרום, קו באר שבע, ערבה, נגב וכו', והאזור שלנו בעיקר הצפה. הכלל ברזל לגבי נחשים, אתה לא מתקרב, נחשים מפחדים מבני אדם. בסדר? איפה הם מקישים אותך? והסימן זה שתי שיניים שהקישו. איפה ששלחת יד, רגל, למקומות שהם מסתתרים, הם לא ירדפו אחריכם. בסדר? מה שראינו פה שלשום, שראיתם, זה שניים שנאבקים אחד בשני עד שהם מצמידים לרצפה, אוקיי, האבקות, ואז הוא זוכה בנקבה. בסדר? זה היה מאבק בין שני זכרים, לא על טריטוריה, על נקבה. מי שלא ראה את הסרטון, אני אשים את זה, תוכלו לראות. בכל מקרה, לגבי הנחשים, מה שחשוב לדעת, שאנחנו נבלים מהם הרבה יותר ממה שזה. פעם בשנתיים מת בן אדם מהקישת נחש. יתושים הרבה יותר מסוכנים, וכל הבעלי חיים כמעט האחרים יותר מסוכנים, כלבים יותר מסוכנים מנחשים, אבל אנחנו בהיסטריה מנחש. עכשיו, היו לאורך ההיסטוריה הרבה דברים, מה עושים בקישת נחש? אני לא אגיד מה לא, כי אז זה יכול אנשים לזרע. הדבר הכי פשוט, מקיש אתכם נחש, הסימן, אם זה ארסי, זה בדרך כלל שתי שיניים שהוא מזריק את ההרס, יד או רגל, משהו כזה. מה שצריך זה דבר אחד בלבד, שני דברים. אחד, לא לרוץ ולהזרים את הדם, אלא לפנות לבית חולים. ובשאיפה לזהות את הנחש. אם אפשר היה לצלם, צפה הוא עם מעוינים על הגב. אם אפשר לזהות, מה טוב, יש בבתי החולים נסיוב, מזריקים לכם. זה לא נעים, הקישת נחש, מאוד לא נעים. אבל בסיכון למוות לא צריך להילחץ. זה לא, הסיכון הוא קטן אם מזרזים. זאת אומרת, אם לוקחים אותך לבית חולים בשעה, שעות הראשונות, אגב, זה גם עילה לקריאה לחילוץ על ידי מסוק. כלומר, אם תהיו בטיול איפשהו זה, מקיש נחש, בשביל לזרז את זה, זה עילה להזנקת מסוק. זה שתכירו ותדעו. זהו, זה לגבי נחשים, קצת ידע כללי שתכירו.